חתול עובר ושב מאת אורה מנשה היא נובלה רבת יופי על חתול ג'ינג'י. ברור שלחתול הזה יש ביוגרפיה ויש תעלולים, אבל מעבר לכל הדברים, כמו לכל אלגוריה, יש גם איזשהו מוסר השכל שהקורא יסיק בעצמו. והנה הפתיחה של הספר היפה הזה. חתול ג'ינג'י התגורר זמן ממושך בחצר בניין ישן ושבור בחלקו. מרגע לידתו היה זה מקומו וממנו יצא או שב אליו. שם בילה בציפייה דרוכה למשלוחי מטעמים גבוהים מדייר אחד מתחשב. את הצורך החיוני בשתייה השלים בהתחברות לצינורות של מי מזגן שהשתלשלו לאורך הבניין והוסיפו לכעורם המוגזם בעיני הדיירים הספורים ואפילו עוברים ושבים מעטים שהאיצו כשחלפו על ידו. החתול היה מופנם, כבד שמיעה מלידה, עיוור צבעים, מבולבל מעט, אבל בעל חוש ריח מפותח שגובש ככל ששהותו בעולם הזה התארכה, פיצוי על מגבלותיו הגופניות ועל מוזרויות הנפש שלו. ככה זה מתחיל, והחתול הזה עוד יפתיע אתכם. חתול עובר ושב מאת אורה מנשה.